שלום לכולם, אני שירה ויצמן, אני מורה למחול, אני גרה בכפר סבא, ואני ממש ממש שמחה לראות את כולכם כאן איתי היום. אנחנו נרקוד ריקודי עם בניחוח עכשווי. בשיעור אנחנו נרקוד ריקודי עם ישראלים, ובייחוד את הרועה הקטנה, ונכיר את יונתן קרמון, מהראשונים של המחול הישראלי לבמה, והוא גם היוצר של הריקוד הרועה הקטנה. עכשיו, מה זה בכלל ריקודי עם? ריקודי עם זה ריקוד שאני רוקדת, ואתה רוקד, והשכנה מלמעלה, וכל החברים מהכיתה, ואפילו כל השכונה. כולנו יכולים לרקוד אותו ביחד. הוא פשוט, והוא מזמין את כולנו לרקוד ביחד. מה זה ריקודי עם ישראלים? ריקודי עם ישראלים, כמו המדינה שלנו, הם צעירים. המדינה שלנו בסך הכל בת 72 שנים. יש מדינות שקיימות כבר מאות שנים. אז ריקודי העם שלנו התחילו להתפתח קצת לפני הקמת המדינה עם העליות הציוניות. ואנחנו יכולים לראות בריקודים האלה תנועות של מגזרים מכל הארץ. יש לנו את התימנים ואת הרומנים ואת הרוסים והערבים. מכל מגזר שקיים פה בארץ, אנחנו יכולים לראות תנועות שנכנסו לתוך ריקודי העם שלנו. אנחנו נתייחס להורה, שהוא ריקוד מעגל, אנחנו נרקוד גם אותו. אנחנו מתחילים, אנחנו נתחיל בחימום של ריקוד שנקרא יש שם במה, של גרסת יבית. ואני מלמדת קצת, שימו לב, ביחד איתי, הולכים. הולכים 2, 3, 4, חוזרים 2, 3 במקום, פתח, סגור, פתח, סגור, פתח, סגור, שוב, הולכים 1, 2, 3, 4, חוזרים 2, 3, 4 במקום, 2, 3, 4, נושמים והולכים במקום, לנשום 2, 3, 4, 5, 6, למתוח, 1, 2, 3, 4, שוב לנשום 2, 3, 4, 5, 6, ולמתוח 1, 2, 3, 4, מעולה. שימו לב, צ'אצ'ה לימין, דהירה, אחת ואחורה, לחזור, אחורה, עלה על ימין, לחזור, ועלה על שמאל. שוב, צ'אצ'ה, אחורה, לחזור, צ'אצ'ה, סיבוב לימין, סיבוב, 2, 3, לחזור לשמאל, וזה כל הריקוד, עם המוזיקה. יש שם במה. גם אם מתבלבלים, הכל בסדר. יחד איתי. חמש, שש, מתחילים. הולכים. חוזרים. במקום. יופי. שוב, הולכים. חוזרים. במקום. עוד פעמיים, הולכים. חוזרים. במקום. הולכים. חוזרים. במקום. אלופים. לנשום. למתוח. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. ולנשום. למתוח. מוכנים? צ'אצ'ה. לחזור. עלה. צד שני, צ'אצ'ה, לחזור, סיבובי, לחזור, שוב צ'אצ'ה, לחזור, עלה, צ'אצ'ה, סיבובי, הפעלה, והולכים, חוזרים, במקום, שוב הולכים, חוזרים, במקום, אפשר עם כתפיים, לזוז, והולכים, חוזרים, יופי, הולכים, חוזרים, במקום, לנשום, למתוח, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ולנשום, למתוח, מוכנים? צ'אצ'ה. לחזור. עלה. שוב. סיבובים.
צעד שני. צ'ה צ'ה. לחזור. אלו. צ'ה צ'ה. סיבובים. במקום. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. לאט לאט ידיים עולות יותר גבוה. כל הכבוד. נשימה. ידיים למעלה. לרדת עד למטה. ויד לרגל. יופי. חמש, שש, שבע, שמונה. לעלות לאט. נשימה. מוכנים? צ'ה צ'ה ורוב. לחזור. אלה. צ'ה צ'ה. יופי. סירומי. צעד שני. צ'ה צ'ה. אלה. צ'ה צ'ה. סירומי. במקום. כל הכבוד. מוכנים לפוזת סיום? ולקפוץ לפוזה. כל הכבוד. אלופים. אנחנו ממשיכים. ואנחנו עכשיו נלמד לרקוד את הרועה הקטנה. בגרסת היבית, כמו שעשינו עכשיו, עם פנים אליי, אני עדיין עושה לכם מראה. שימו לב, ביחד איתי. כל הריקוד מבוסס על צעד כזה. אנחנו עושים 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, מעולה. כל הכבוד. עכשיו שימו לב, הצעד הזה מתקדם. ורק תסתכלו רגע, ואז נעשה את זה ביחד. שתיים לפנות ימין, ולחזור לשמאל. סיבוב לימין, פתח, סגור. רק את זה. יחד איתי, לאט. מתחילים. ושתיים לפנות ימין, ולחזור לשמאל. סיבוב לימין, ופתח, סגור. עוד פעם אחת נראה שכולכם הצלחתם וזה לא היה בטעות. ואז נמשיך ביחד איתי. מתחילים. ושתיים לימין ולחזור לשמאל וסיבוב. שתיים ופתח. סגור. מעולה. כל הכבוד. עכשיו אנחנו חוזרים אותו הדבר לשמאל. רק להסתכל. שתיים לפנות לשמאל ולחזור לימין וסיבוב. שתיים ופתח, סגור. מוכנים? ביחד איתי. צד שני, מתחילים. ולחזור לימין וסיבוב. שתיים ופתח, סגור. מעולה, כל הכבוד. בואו ננסה את זה ביחד. ימין ושמאל. מוכנים? מתחילים. ושתיים לימין ולחזור לשמאל וסיבוב. שתיים ופתח, סגור. ולחזור לשמאל ולחזור ימין וסיבוב. שתיים ופתח, סגור. מעולה. עכשיו שימו לב, באים קדימה, קדימה ואחורה, אחורה. אנחנו עושים 1, 2, 3, 1, 2, 3. מי שקשה לו יכול לעשות פתח, סגור, פתח, סגור. אוקיי? ביחד איתי. ואחת, קדימה ואחורה, אחורה ואחת. שתיים, שוב קדימה וקדימה, אחורה, אחורה ואחת. שתיים, שימו לב, חלק אחרון של הריקוד, מניפים את שמאל. אני התבלבלתי עם המראה. הנף, אחת, שתיים, הנף, אחת, שתיים. אוקיי? רק את זה. החל והנף, אחת, שתיים, הנף, מהתחלה. אוקיי? זה כל הריקוד. שימו לב, אנחנו מתחילים את זה במקום עם פנים אליי, כשמביאים עקב לישבן. אחת, שתיים, שלוש,
4, דאבל לימין, דאבל צד שני. אוקיי? ככה הריקוד של היביט מתחיל ביחד איתי, עם המוזיקה. 5, 6, מתחילים, הופ, ו... יופי, דאבל. התחלה אחת לימין, לחזור, שמאל בסיבוב, 2 ופתח, לחזור, לימין, סיבוב, ופתח, קדימה, אחורה, אחורה, שוב. הנף שמאל, אחת, שתיים, ימין. יופי, דאבל, דאבל, שוב, דאבל, התחלה לימין, לחזור, שמאל וסיבוב, 2 ופתח, לחזור, סיבוב, ופתח, קדימה, שוב. איזה אלופים, דאבל! שוב! דאבל! התחלה! תעצם עיניי בסיבוב! ופתח! לחזור! עוד אזכור, עוד אזכור ידידיי! סיבוב! לרוץ! כל הכבוד! דאבל! שוב! דאבל! התחלה! לחזור! שמאל וסיבוב! ופתח! לחזור! סיבוב! ופתח! קדימה! כל הכבוד. אלופים, הריקוד הזה לא פשוט, והצלחתם אותו, גם מי שהתבלבל, הכל בסדר, פשוט ממשכנו, נהדר, אלופים. כל הכבוד, שימו לב, אנחנו ממשיכים. הריקוד הבא נקרא בקליל, ריקוד שורות, אחד הכיפים שיש. שימו לב, אני עושה לכם עדיין מראה ביחד איתי. נדנדה קדימה. קדימה, 2, 3, להחליף. רגל 3, קדימה והולכים אחורה 4, שוב קדימה 2-3 וקדימה 2-3, 1 קדימה, הולכים אחורה ולנגן בחליל. מעולה, כל הכבוד. שימו לב, אנחנו עם ידיים פה ודוהרים לימין, לידור 2-3-4, לחזור 2-3-4, גב אליי. אותו הדבר לשמאל, לידור, 2-3-4, לחזור, 2-3-4, לחזור אליי. מעולה. אבל אני רוצה לשמוע את חזק, להעיר את כל הבית, אוקיי? שימו לב, חלק אחרון של הריקוד, כמו התחלה. קדימה, 2-3, שמאל קדימה, ורגל ימין באה קדימה, חוזרת אחורה, באה קדימה, והחלפנו כיוון לגב אליי. אותו הדבר אנחנו עושים עם גב, ימין, קדימה, 2-3, ושמאל, 2-3, ימין, קדימה, חוזרת אחורה, קדימה, וחזרנו להתחלה. אבל בואו נעשה רק את החלק האחרון שוב,
כדי שנראה שהבנתם, אוקיי? יחד איתי. וקדימה, 2-3, ושמאל, קדימה, 2-3, רק ימין, קדימה חוזרת אחורה, קדימה להחליף, וקדימה. ושמאל, רק ימין, קדימה חוזרת אחורה, קדימה, והתחלה. עם המוזיקה, בקליל. מוכנים? 5, 6, מתחילים, וקדימה. את זה אני יודע, מכוון רחוק, לפעמים פוגע. שוב, קדימה. אני בחור פשוט, כזה אני קליל. אחורה. כשאני לבד, אז אני מחלל, מחלל. לידו. פשוט תענוג, הצלחתי לשמוע אתכם עד לפה, זה נהדר. אנחנו ממשיכים, ודיברנו בהתחלה על ריקודי מעגל, על ההורה. אז אני מבקשת מכל אחד מכם להביא איזשהו חפץ שיש לכם פה, לשים על הרצפה, כדי שאנחנו נרקוד מסביבו. אני מביאה עציץ, ושמה באמצע על הרצפה. מעולה. אז שימו לב, הריקוד הבא הוא ריקוד במעגל. אנחנו רוקדים מסביב. אנחנו מתחילים לימין עם פנים למעגל, 4 פעמים פתח סגור. יחד איתי. 1, סגור. 2, סגור. 3, סגור. 4, לעמוד. 4, קדימה. 4, אחורה. קדימה. 2, 3, 4. אחורה. 2, 3. ושוב. 1, סגור. 2, 3, 4, פנימה, 2, 3, 4, אחורה, 2, 3, 4. מעולה. עכשיו אני רגע מבקשת שתהיו עם פנים אליי, כי אני מלמדת אתכם צעד שנקרא סיכול חילוף. אנחנו עוד לא נגענו בו בכלל בשיעור הזה, ואני רוצה רגע שתבינו. אז ברגל ימין, רק קדימה אחורה. קדימה, אחורה. קדימה, אחורה. קדימה. אחורה, קדימה, אחורה. מעולה. הסיכול חילוף מתקדם. רגל ימין הולכת לשמאל, ביחד איתי. קדימה ואחורה, קדימה ואחורה. מעולה. אז בואו ננסה לעשות את זה במעגל עצמו. אנחנו עומדים עם פנים לחפץ שהבאנו. רגל ימין הולכת לשמאל, ביחד איתי. קדימה ואחורה. אחורה, שוב, קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, קדימה, אלופים. אז בואו נזכר בהתחלה, 4 פתח סגור יחד איתי, ואחת, 2, 3, 4, פנימה, פנימה, 2, 3, 4, אחורה, והתחלה, ימין, 2, 3, 4, פנימה, פנימה, 2, 3, 4, אחורה, סיכול חילוף, קדימה ואחורה, ואנחנו רצים
עם גב כפוף, ואני רוצה לשמוע את כולם צועקים, הי-הופה, אוקיי? לרוץ יחד איתי, והי-הופה, מעולה. ועוד פעם סיכול חילוף, קדימה, ואחורה, עכשיו ברקס, עצור, עצור, ושוב, קדימה, ואחורה, לרוץ, הי-הופה, קדימה, אחורה, ברקס, התחלה וימין, ושתיים ושלוש, וארבע פנימה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחורה, שתיים, שלוש, ושוב ימין, ושתיים, שלוש, ארבע, פנימה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחורה, סיכול חילוף, קדימה, אחורה, לרוץ, הופה, קדימה, אחורה, ברקס, מעולה, אלופים, עם המוזיקה, הור המדורה. מתחילים לימין, שתיים, שלוש, פנימה, אחורה, שוב ימין, פנימה, אחורה, סיכול חילוף, קדימה, אחורה לרוץ, הופה, קדימה, אחורה ברק, שוב, קדימה, אחורה לרוץ, הופה, קדימה, אחורה ברק, התחלה ימין, שתיים, שלוש, ארבע, פנימה, אחורה, התחלה, ימין, שתיים, שלוש, פנימה, אחורה, סיכול חילוף, קדימה, אחורה לרוץ, הופה, קדימה, אחורה ברקס, שוב, קדימה, אחורה לרוץ, הופה, קדימה, אחורה ברקס, כל הכבוד, אלופים, אנחנו ממשיכים עם עוד ריקוד במעגל. הריקוד הבא נקרא הור החדרה. עכשיו אנחנו מתחילים לא עם פנים למעגל, כמו שהתחלנו לפני רגע, אלא עם כתף שמאל שפונה למרכז המעגל, החפת שהנחנו. ואנחנו מתחילים ברגל ימין, הרגל שרחוקה מהחפץ. ביחד איתי ארבעה צעדים. הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב קדימה, אצבעות אחורה. שוב, הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, אצבעות, עוד פעמיים. הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, אצבעות, פעם אחרונה, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, אצבעות. מעולה. סיימנו ארבע פעמים, נכנסים פנימה. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, עקב. אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, עקב, שוב פנימה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, עקב, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, עקב. עכשיו, כל ילד בבית, כשאנחנו נכנסים פנימה ועושים עקב, מוזמן לצעוק איזה כיתה הוא. נגיד, אם אני עכשיו בוו אחת, אז אני נכנסת, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, וו אחת, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, הכי טובה. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, וו, שלוש, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, הכי טובה. כל אחד לפי הכיתה שלו, אתם יכולים גם להגיד את השם שלכם, מה שבא לכם, העיקר שקצת נעשה שמח. אבל שימו לב, חלק אחרון של הריקוד, לימין אנחנו הולכים, הצידה לאחור, פתח, סגור. חוזרים לשמאל, שמאל לאחור, פתח, סגור. משקלים, ימין, ושמאל, סיבוב לימין ארבע. בואו נעשה רק את זה, ביחד איתי. מתחילים לימין, הצידה לאחור, פתח, לחזור. שמאל לאחור, פתח, במקום, ימין. ושמאל, סיבוב לימין, שתיים, שלוש, ארבע. אותו הדבר בדיוק קורה לשמאל. אז ביחד איתי לאט לשמאל. הצידה לאחור, פתח, לחזור. ימין לאחור, פתח, סגור. משקל שמאל, משקל ימין, סיבוב לשמאל, שתיים, שלוש, ארבע. נצליח לעשות את זה ברצף? בואו, ביחד איתי, ימין ושמאל, מתחילים, וימין לאחור, פתח, לחזור, שמאל לאחור, פתח, במקום, ימין, ושמאל, סיבוב ימין, שתיים, שלוש, לחזור, שמאל, שמאל לאחור, וימין, הצידה לאחור, משקלים, שמאל, ימין, סיבוב לשמאל, והתחלה, הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, אצבעות, ושוב הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, עוד פעמיים הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, אצבעות, ושוב הולכים, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, פנימה, פנימה, שתיים, שלוש, ארבע, וו,
שלוש. אחורה, שתיים, שלוש, ארבע. הכי טובים. פנימה, שתיים, שלוש, ארבע. היי, אחת. אחורה, שתיים, שלוש, ארבע. הכי טובים. לימין, הצידה לאחור ושמאל. הצידה לאחור, משקלים, ימין. שמאל, סיבוב, ימין. שתיים, שלוש, ושמאל. הצידה לאחור, ימין. הצידה לאחור, משקלים, שמאל. ימין, סיבוב לשמאל, והתחלה. הורה חדרה, עם המוזיקה. מתחילים, הולכים. 1, 2, 3, 4, עקב. הולכים. 1, 2, 3, 4, עקב. אצבעות עוד פעמיים. עקב. הולכים. עקב. פנימה. היי. שתיים. הכי טובים. פנימה. איי, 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 אחורה. לימין, הצידה לאחור. שמאל, הצידה לאחור. משקלים, ימין. שמאל, סיבוב, ימין. הכל שמאל, הצידה לאחור. ימין, שמאל. משקלים. החלה. הולכים. עקב אצבעות. הולכים. עקב. עוד פעמיים. עקב. הולכים. עקב. פנימה. עקב. עקב. אחורה. עקב. פנימה. איי, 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 אחורה. לימין, הצידה לאחור. שמאל, הצידה לאחור. משקלים. סיבוב ימין. לחזור שמאל, הצידה לאחור. ימין, הצידה לאחור. משקלים. סיבוב לשמאל. כל הכבוד. אלופים. אנחנו ממשיכים, ואני רוצה לספר לכם על יונתן קרמון. יונתן קרמון, מאבי המחול הישראלי לבמה. הוא היה רקדן בלט ומודרני, ורק לאחר מכן הוא התחיל גם את ריקודי העם הישראלי. הוא היה מהמייסדים של פסטיבל קרמיאל, ויש לו את להקת, הייתה לו להקת קרמון, שהם הופיעו בכל הארץ ובכל העולם, והרבה מאוד מהריקודים שהוא יצר ללהקה גם עברו אחר כך לריקודי העם שאנחנו רוקדים עד היום בהרקדות ברחבי הארץ. אחד מהריקודים האלה זה הרועה הקטנה שהתייחסנו עליו בתחילת השיעור בגרסת היבית. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם איך הריקוד נראה במקור, במעגל עצמו. אנחנו מתחילים עם פנים למעגל, כמו שהתחלנו את הור המדורה. אנחנו עם אותו צעד של 2-1 שעשינו בהתחלה, בואו רק נחזור עליו. 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, מעולה. אנחנו מתקדמים לימין, רק תסתכלו. אחת לימין ולחזור לשמאל, סיבוב. 2 ו-1, 2, 3, 1, 2, 3. אוקיי? רק את זה. מתחילים ואחת לימין ולחזור לשמאל וסיבוב. 2 ו-1, 2, 3, 1, 2, 3. זה קורה פעמיים ברצף. מוכנים? מתחילים. ואחת לימין ולחזור לשמאל וסיבוב. 2 ו-1. שוב. 1 לימין ולחזור לשמאל וסיבוב. 2 ו-1, 2, 3, 1, 2, 3. מעולה. אנחנו ממשיכים. ברגל ימין נכנסים פנימה. ימין ושמאל. אחורה. אחורה ו-1, 2, 3, שוב, פנימה ושמאל, אחורה, אחורה, 1, 2, 3, 1, 2, 3, וכמו שעשינו ביבית בהתחלה, הנף שמאל, 1, 2, הנף ימין, 1, 2, וכל הריקוד מההתחלה. הרועה הקטנה, מוסיקה. מתחילים ולימין לחזור שמאל סיבוב שתיים פול שוב אחת לימין לחזור שמאל וסיבוב שתיים פנימה אחת
ושמאל, אחורה, אחורה, שוב, אחת ושמאל, אחורה, אחורה, הנץ שמאל, הנץ, אחת, שתיים, הנץ, התחלה, אחת, לימין, לחזור, שמאל, סיבוב, שתיים, ואופ, שוב, אחת, לימין, לחזור, שמאל, וסיבוב, שתיים, פנימה, אופ, אחורה, אחורה, שוב, אחורה, הנף שמאל, אחת, שתיים, ימין, שוב, ולחזור, וסיבוב, שוב, לימין, סיבוב, נימה, אחורה, שוב, נימה ושמאל, הנף שמאל, אחת, שתיים, ימין, כל הכבוד. אני חייבת להגיד לכם, הריקוד הזה לא פשוט, והצלחתם אותו נפלא. כל הכבוד. אמרנו גם קודם, מי שקצת מתבלבל, הכל בסדר. לא קרה שום דבר. העיקר שניסינו וזזנו, ואווירה טובה, וזה מושלם. כל הכבוד. אני רוצה עכשיו לבקש מכם לרוץ, להביא טלפונים. יש לכם שתי דקות. אנחנו מביאים טלפונים, מצלמים את המסך שיש כרגע עם הברקודים, ואני רוצה לבקש מכם להזמין את כל המשפחה, הורים, אחים, מי שנמצא בבית, כי אנחנו הולכים לעוד הפתעה קטנה שנעשה ממש עוד רגע. שתי דקות לרוץ להביא טלפונים. איזה כיף שחזרתם, אני מקווה שכולכם הספקתם לצלם, נכון? עכשיו אני מסבירה. הברקודים האלה שיש לנו פה על המסך, מביאים לכם קישור של הריקוד, הרועה הקטנה, כמו שרקדנו אותו לפני רגע, ושל הגרסה של היבית שעשינו בתחילת השיעור. אני רוצה לבקש מכם, אחרי שאנחנו מסיימים פה, להסתכל על שני הריקודים, ולהגיד מה ההבדל ביניהם. מה ההבדל בין היבית שעשינו בהתחלה לבין הריקוד המקורי שרקדנו עכשיו, ותרשמו לעצמכם מה שונה. ואני רוצה לבקש מכולכם להזמין את ההורים, אמרנו לכם להביא את כולם, אנחנו הולכים לרקוד עכשיו את הריקוד הזה כולנו ביחד. עוד פעם, הרועה הקטנה. מוכנים? מתחילים, ואחת לימין, לחזור, שמאל וסיבוב, שוב,
לחזור, סירו, פנימה, שמאל, אחור, אחור, שוב, ענף שמאל, אחת, שתיים, ענף ימין בהתחלה, לחזור, סירו, אלופים, שוב, סירו, פנימה, אחורה, שוב, אחורה, הנף שמאל, אחת, שתיים, ימין, התחלה, סירו, שוב, סירו, פנימה, שמאל, כל הכבוד, אלופים, אני נהניתי איתכם ממש ממש ממש, מקווה שגם אתם נהניתם כמוני, ושנתראה עוד פעם בקרוב, שיהיה לכם המשך שבוע מקסים, להתראות.